המלמד ידיי לקרב, אצבעותיי למלחמה. כלומר, מה שאני לוחם מלחמות השם, באמת, זה ריבונו שם שלוחם. הוא לחם דרכי. הוא מפיח בי רוח גבורה, הוא מפיח בי חוכמה, כמו דוד שהרג את הדוב והאריה, שהתוספות אומרים שזה היה ניס הזוטה בגלל רוח גבורה ודעת להילחם. זה לא יכולת שלי, ריבונו שלם מלמד עדיי למלחמה. חסדי ומצודתי, משגבי ומפלטי, מגיני ובו חסיתי, הרודד עמי תחתיי. כל זה לא בגלל שמגיע לי, אני לא צדיק, זה חסד, חסד מהקדוש ברוך הוא, חסדי, ריבונו של עולם, ומצודתי ומפלטי לי, ומגן עליי, מגיני ובו חסיתי, ורודד עמי תחתיי. עמים הוא עושה מהם קציץ. אדוני מה אדם ותדעהו, בן אנוש ותחשבהו. בן אדם הוא שום דבר, אומר דוד, אני שום דבר, אני לא שווה. אדם להבל דמה, ימיו כצל עובר, אפילו לא צל קבוע, צל עובר. אבל אתה עושה לי חסד. השם, התשמך ותרד, גע בהרים וישנו. כאילו יורד מן השמיים, ונוגע בהרים, וההרים מעלים עשן מההפגזות שלנו. ברוק ברק ותפיצם, שלח חיציך ותאומם, הוא שולח ברק, הוא שולח חיצים, הוא מבהיל אותה. שלח ידיך ממרום, צייני וצייני ממים רבים מיד בין עיניך. הרבה אויבים יש לי, רוצים לחסל אותי מכל הכיוונים. בבקשה, תציל אותי. אשר פיהם דבר שווא, ממינם ימין שקר. הם שקרנים, הם מרמים, מהבוקר עד הערב. אלוהים שיר חדש, השיר הלך, בנבל עשור, הזמר הלך. בישועה, שאני מחכה, ושתהיה, ושעכשיו, אני אשיר שיר חדש, בנבל עשור, יש שבעה נימים, במות המשיח שמונה נימים, לעתיד לבוא, עשרה נימים. הנותן תשועה למלאכים, הפוצה דוד עבדו מחרב רעה. ריבונו של עולם הוא שנותן תשועה למלאכים, והוא מציל אותי. צייני וצילי מיד מנעך, אשר פיר דיבר שם עם ינם שמשקר. מהותם, כבר אמרנו, שקר, צביעות. ואנחנו לא כאלה, אנחנו אשר בנינו כנטיים, מגודלים מן הוריהם, נטיות טובות שגדלים וכולו וכולו, בנותינו כזוויות, מכותבות תבנית אחד, הם כמו פינה מדויקת על פי בית המקדש, בנות טהורות וכולו, מזווינו מפיקים מזן אל זן, יש לנו מלא תבועה, ברכה כלכלית, צוננו מאליפות מעובבות בחוצותינו, יש לנו הרבה צון ובקר, אלופינו הבקר הכבד מסובלים, הם שמנים, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה בחובותינו, אנחנו אנשים טובים ויקרים. ככה יהיה בשירת העשור לעתיד לבוא. אשרי עם שככה לא, אשרי עם שהשם אלוהיו. זהו המנון ניצחונותיו
של דוד, שמלווה אותנו מאז ועד הגאולה שלנו, ועד הגאולה האחרונה. ומכאן לידידנו אורי, דור הולך ודור בא, וארץ לעולם מומדת, מנהל הולך ומנהל בא, והישיבה לעולם מומדת. אפילו מישהו אמר, ראש ישיבה הולך, ראש ישיבה, ישיבה לעולם מומדת. אשרינו שזכינו בתלמיד הזה שבא ללמוד לפני 37 שנים. לפני 37 שנים הוא בא ללמוד, ותוך כדי לימוד הגיע למסקנה שהוא רוצה לעזור לאחרים ללמוד. מה שנקרא עץ חיים היא למחזיקים בה. שעץ חיים שמחזיק את התורה של אחרים. לכן כל התורה של אחרים במשך כל השנים האלה היא גם שלו, גם אם הוא לא למד, אבל בעולם הבא כל מי שלמד בזכותו התורה הזאת היא חוזרת להיות שלו. כן, ברוך השם, אדם בעל כישרונות, הוא כבר אמרו יודע דבר, שאם הוא היה רוצה, היה לקבל תפקיד במקום אחר, יותר מכובד, יותר כסף, יותר הכל, אבל הוא עדיף להישאר פה איתנו במקום הזה. אבל רוחו ממשיכה לנשוב בישיבה, החותם שהוא הטביע בישיבה יישאר לנצח, המסירות, הרצינות, היושר. השם יברך אותך וכל אשר לך, ודאי הישיבה תיתן מתנה, אבל זה מתנה שלי, היא נראית גדולה, אבל זה רק בגלל שאתה גדול, אז יש גדולה. לא קיבלו אותו לצבא, כי אמרו הוא גדול מיד, מדי, אין לנו נעליים, אמר אני אקנה לו נעליים, לא רצו. אחת מהטעויות הכי חמורות של המדינה, אם הוא היה בצבא, זה היה מונע כל מה שקורה עכשיו. אבל מה, לפעמים עושים טעויות, הנה, הנה. לא ציפיתי להגיד משהו, אבל ל-17 שנה באתי לישיבה, לא ידעתי כלום. על כלום, העברית שלי היה צולעת, גם העברית שלי עדיין צולעת, אבל תחשבו לפני 17 שנה כמה היה צולעת. ויום הראשון אני הגעתי לישיבה, הייתי כל כך שמח לראות רב אבינר, הגעתי לישיבה, באותו יום הרב לא היה בישיבה. אז התקשרתי לאורי, והוא אמר, תבוא למשרד, אתה יודע איפה המשרד? אז אמרתי לא, אז הוא סיפר לי, והוא אמר, תגיד את זה חזרה. אז השתדלתי להגיד איפה זה, הוא אמר, לא הבנת. אז אמרתי, אני אשאל בדרך, אתה לא שואל בדרך. והוא אמר את זה עוד פעם, עד שאני הבנתי והרגע, לא לדבר עם אף אחד, תעשו לך לינץ' והכל. אז הגעתי לשם, ואורי אמר לי, יש לנו בלגן עם הידידים האמריקאים, היה מישהו באמריקה שעשה כל מיני דברים, ויש בלגן, הנה קופסה של קבלות, אז תעשה סדר, אז תעשה וזה, וישבתי שם 8 שעות, פספסתי ארוחת צהריים, פספסתי את הרב, זה היה חם, וזה גם היום כשאתה יוצא מהמשרד, אם אין לך את הלבן מהקירות, אז אתה לא יצאת ידי חובת כניסה למשרד, וזה היה עוד יותר. אתה יוצא כמו איש שלג מכל זה, אז ישע זה, ואמרתי, איך נפלו גיבורים
כי חשבתי אני רב מכובד באמריקה כל השנים, עכשיו אני מזיע כמו חזיר שמן ומסדר הקבלות והכל, אבל מאותו יום התלהבתי באורי, כי ראיתי שהוא אדם מה זה מסודר ומסביר, והוא מכניס אותי לכל דבר. הוא לא סתם אומר לי, הנה אפשר לעשות זה וזה, הוא הסביר לי למה זה חשוב ואיך עשו עד כה וזה ודברים, כל דבר הוא יודע עד תום איך לעשות את זה וזה. והייתי הרבה שעות איתו במשרד במשך השנים, מאות אלפים שעות, וראיתי כמה הוא אדם מסודר וזה, ובתוך כל הניירות על השולחן יש סדר בראש שלו. אז באמת אני זכיתי לעבוד איתו הרבה, וגם היה לי זכות שהוא מבין אנגלית, אז כשאומנם הוא לא מדבר איתי באנגלית, אבל כשלא הבנתי הוא היה מוכן להסביר לי באנגלית כדי שאני לא אעשה טעויות והכל. אז הוא יודע שאני אוהב אותו מאוד מאוד, וזה היה כיף לעבוד איתך, ותמיד התקדמנו בהרבה דברים ביחד, ועשינו סדר כשלא היה סדר, וראיתי כמה כישרונות יש לך, ובאמת אני יודע שאיפה אתה תלך אתה תצליח, כי אתה בן אדם כזה. ואפילו כשהוא התחיל כמובן בישיבה כמונו, אבל הוא עבר קצת להיות שטיקל חבצקר, אז בכל מקרה הלב שלו עדיין היה איתנו, ואיך הוא מעריך את הרב והכל, אז וגם באותו אהבה שהוא מקרים עלינו, אני גם מקרין עליך ואוהב אותך מאוד מאוד, ובהצלחה רבה. יש כוח על הכל. נוח בדברים, אבל בקצרה, אז כשאני הגעתי לפה תלמיד בישיבה, אני אגיד לכם משהו, אני אף פעם לא ראיתי את אורי ישן בחדר במיטה. הוא היה אז עוד רווק בישיבה, 24 שעות, חוץ מזמני תפילה וזה, היה נמצא במשרד, פועל גם אז למען בניין ירושלים, למען הישיבה, היה אז ביחד. ולימים כשאורי התחתן, אז אני זוכר ככה, לא יודע אם אתה זוכר איזה אורי, אבל יוסי בוימל הכריח את אורי שהוא חייב לצאת כל יום, אמר לו עכשיו אתה התחתנת, אתה לא יכול לשבת פה במשרד כל כך הרבה, אתה צריך לצאת כל יום בשעה 5. אז זה ככה, זה כמה מילים על המסירות נפש האינסופית באמת, ותודה רבה על כל השנים האלה, ובהצלחה רבה גם בהמשך. אורי, תודה רבה כל השנים שאתה פה. אני הגעתי לישיבה, היית שיעור ד' אולי, עוד שילבת קצת לימודים עם המשרד. כמו שהרב ישי אמר, אני זוכר אותך בתנוחה במשרד, שאתה נרדם על השולחן באמצע הלילה. טוב, כל מי שעבר פה בישיבה יודע שעטרת כהנים, עטרת ירושלים, אורי זיסק, זה מילים נרדפות. עזרת פה לכולם. תמיד פתרת בעיות. המידע שצברת בו במשך 37 שנה, צריך לראות איך אתה מצליח להעביר אותו הלאה לכל מי שמחליף אותך. כי זה מסה של מידע, של חסד, של עזרה, של פתרון של בעיות. ובאמת, הכל בחריצות ובמסירות נפש, בידע אינסופי שתמיד היה אפשר להתייעץ איתך ולשאול. ידעת הכל, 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 בכל השנים האלו. אפילו טניה הדפסנו בישיבה פעם אחת. אתם לא זוכרים. היה הדפסת טניה פה בישיבה זכינו להדפסת טניה בזכות אורי גם כן. נכון? נשאר איזה עותק אחד. עותק אחד נשלח לרבי, כל העותקים האחרים נגדו. העיקר אחד נשלח לרבי. טוב, אז תודה רבה גם על הזכות הזאת, שהטניה הודפס פה. ותבוא לבקר, אתה ירושלמי, נשמח לביקורים שלך פה. בשם הישיבה, רצינו לתת לך שולחן ערוך הרב, הוצאה הכי חדשה שיש, וגם
אשתך אמרה שזה מה שחסר בבית. שהתמונה הזאת חסרה בבית. דיברו עם הרבנית שלך. אז תודה רבה אורי על הכל. תודה רבה. ועכשיו תורך להגיד כמה דברים. המחברת עוד מסתובבת. שיר, איזה שיר, איזה שירה. אורי. את ירושלים עירה לא זוכר אם זו הפעם השנייה או הפעם השלישית שאני מדבר בישיבה. בדרך כלל אני לא איש דברים וממש לא... אני זוכר שהייתי חתן, הכריחו אותי לדבר. אני לא זוכר אם בשבע ברכות אם דיברתי או לא, לכן אני לא זוכר אם זו פעם שנייה או שלישית. בכל מקרה, השבוע אנחנו נקרא בתורה על אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא נגלה אליו הרבה פעמים, גם לפני פרשת וירא וגם אחרי. לפני הפרשה, אז זה היה לפני שהוא נימול. אז הגילוי השם גרם לו ליפול על פניו. אבל בפרשתנו, אחרי שהוא נימול, בסוף פרשה שעברה, אז אברהם נשאר יושב. וירא אליו השם, והשם עוד אומר לו, הוא רוצה לקום, והקדוש ברוך הוא אומר לו, תשב, תישאר. אבל לפני כן הוא הרי נפל על פניו. למה? אז העניין הוא שגילוי השם לפני שאברהם נימול, הייתה למעלה מיכולת קיבולת הגוף שלו. ולכן הוא מאבד את כוחו ואת גדרי מציאותו. לעומת זאת, בגילוי השם לאברהם, לאחר ברית המילה, יש לגוף כוח לקבל את הגילוי ולהישאר במציאותו. זה בעצם כוח ברית המילה שעל ידה יכול הגוף לקבל את הגילוי באופן של התיישבות. כל זה צד אחד של מה שנוצר על ידי ברית המילה. אך יש חידוש בסוג הגילוי. האור החיים הקדוש מדייק שכתוב וירא אליו השם ולא כתוב וירא השם אליו. למה? שהגילוי כעת הוא בכל דרגת האלוקות המרומזות בשם השם. ולא רק של חלק ממנה כפי שהיה קודם. יוצא מכך שיש יתרון כפול אחרי ברית המילה. מבחינת השם שהתגלה בדרגה עליונה יותר לעומת מה שהוא התגלה קודם, ומבחינת אברהם שעכשיו הגילוי מתקבל בכלי הגוף הגשמי שלו. דבר זה נעשה על ידי ברית המילה שגם בה יש שתי קצוות. מצד אחד היא נעלית מכל מצוות התורה, כי עליה נחרטו שלוש בריתות, מצד שני, זה המצווה היחידה שחודרת ממש לתוך הגוף הגשמי, וכמו שכתוב, הייתה בריתי בבשרכם לברית עולם. כוח זה של חיבור בין דרגה הקדושה ביותר לבין הגוף הגשמי, עובר בירושה מאברהם אבינו לכל יהודי. כאשר ילד קטן נכנס לבריתו של אברהם אבינו, נכנס לקרבו תחילת נפש הקדושה, כי סוף נפש הקדושה זה רק בבר מצווה. אבל תחילת כניסת הנפש האלוקי זה כבר בברית מילה. ועל ידי תחילת הכניסה הזאת ניתנת אפשרות של הכרה באלוקות עד שהיא חודרת גם לחייו הגשמיים. צריך רק שיהיה ליהודי התשוקה לראות את ההתגלות גם בעיניים גשמיות שלו. בעצם התשוקה הזאת ממהרת ומזרזת את ביאת משיח תתקיינו, כמו שכתוב וראו כל בשר כי פי השם דיבר, שהבשר הגשמי יראה את הגילוי האלוקות בכל הבריאה בקרוב ממש.